שמחה גדולה לשבת פה, כן, זה עונג וכבוד גדול להשתתף בערוץ הנפלא הזה והקדוש הזה. הרב, מאזיני ערוץ 2000 חיכו לך כבר שבועיים, הרבה זמן כבר לא שמעו אותך וגם אני לא שמעתי את עבוד הרב, אז צריך להשלים פערים, אבל אנחנו כאן בשביל זה שעתיים שלמות יחד עם הרב יעקב זיסולד. הרב, על מה אנחנו הולכים לדבר? מה שכתבתם. מה שכתבתם. אתגרים עצומים לפנינו. אז ככה, אני רוצה להתחיל עם סיפור. סיפור מאוד מעניין, ששורשו בשואה. כידוע שבשואה לא היה מציאות כמעט לעשות מצוות, אבל היו אנשים שמאוד מאוד רצו לעשות מצוות. מגיע פסח, איך עושים מצה בפסח? זה כאילו לא שייך, לא מציאותי, כשאין לך מה לאכול. וזה בערך הפרטים של הסיפור. נקרא לגיבור של הסיפור אברהם, כמדומני הוא חי איתנו היום. הוא סיפר ככה, אני חייתי בשואה ועם הרעב העצום. יום אחד הוא ראה שכנראה תוך כדי הפצצות של בעלות הברית, היו גרגרי חיטה שעפו שם באיזה מקום. הוא אסף את הגרגרי חיטה, נו ומה יהיה לך כגרגרי חיטה? אז הוא עם אבן הוא קטש אותם, נהיה לו איזה סוג של קמח, והוא לקח איזה פח מתכת, בלי שאף אחד שם לב, הוא הדליק את זה שם, ועשה איזה כמה מצות דקות. קשות, בוא נדיר את זה ככה. קטנות וקשות. מצה לפסח. עכשיו, הוא סיפר את זה, היה שם איזה אחד, צאצא של אחד הקדושי עליון. נקרא לו יצחק. בחור קדוש וטהור, צאצא של משפחה קדושה. הוא סיפר לבחור הזה את הדבר הזה, הוא אמר לו, אני חייב שיהיה חלק במצווה שלך. תכלס מה שקרה, שהוא ניסה להבריח את המצות למחנה, השומר ראה את זה, הוא קיבל שם פצצות על הראש, כל הגוף שלו, והשומר דרך על זה וכו', אבל הוא הצליח, מצה אחת הוא הצליח להציל שם, מפורקת כמובן, עם קצת חול וכו', הוא הצליח להציל אותה. יצחק אומר לו, תן לי את המצווה, תן לי את המצווה, אני חייב. אבל הוא אומר לו, מה זה שייך לתת לך את המצווה? מה זה קשור עכשיו? אני מסרתי את נפשי על המצווה הזו, מה זה יצאת לך את זה? אבל הוא ראה איך אברהם יצחק כמעט מת מרוב תשוקה לעשות את המצה בליל הסדר. אמר לו אברהם, טוב תקשיב, אתה אוכל את המצה, המצווה היא שלי. זה שלי. זאת אומרת, בעולם העליון זה שלי. יצחק אומר לו, זה שלך. תן לי רק את המצווה, תן לי את המצה. ככה היה, הוא אכל את המצה, ואברהם יודע, בסדר, לא אכלתי את המצה, אבל המצווה היא שלי. זה קביל בשמיים, תכף תראו. הוא ניצל מהשואה, אני לא יודע אם אותו יצחק הזה ניצל, תכלס, יצחק נפטר לעולמו, עוברים בערך 30 שנה מהדבר. 30 שנה, ואברהם חולם חלום מרטיט. יצחק מתגלה אליו, כולו זוהר, כולו מאיר, כמו שנשמות נראות בגן עדן. ואומר לו, תשמע, 30 שנה עברו, גם ככה הייתי בחור, ירא שמיים, השואה רק זיקחה אותי יותר, הגעתי לעולם העליון, גן עדן, ומאז אני עולה ועולה ועולה בעולמות, ועולה בעולמות, כי ידוע שבגן עדן יש אין סוף עולמות. רק להמחשה, ההבדל בין העולם הראשון בגן עדן, אנחנו מבינים מה זה, אבל נקרא לזה העולם הראשון לכדור הארץ, זה אין סוף הבדלים. זאת אומרת, כל התענוגים שבכדור הארץ לא מגיעים לתענוג הכי קטן בעולם הראשון בגן עדן. עכשיו יש עולם שמעבר. העולם שמעבר לעולם הראשון, העולם השני, זה אין סוף תענוגים, ואין סוף תענוגים, ואין סוף תענוגים. קיצור, הנשמה של יצחק עולה ועולה, 30 שנה הוא רק עולה ועולה ועולה, עד שמגיע לזה עולם ששם הוא הרגיש, חסר לי המצווה הזו. המצווה הזו שם חסרה לי. הוא הגיע לעולם של תענוגים אדירים, אבל הוא הרגיש שם בעולם ההוא, חסרה לי המצווה הזו. אז עמתו לו רשות לבוא לאברהם ולהגיד לו, תן לי את השכר, תן לי את המצווה. אמר לו אברהם בחלום, אבל על מה אתה מדבר? אז זה סוכם, אבל תיתן לי את המצווה, תיתן לי, אני מתחנן בפניך, תיתן לי. אברהם אמר לו, אני אלך לשאול רב גדול. הוא הלך לרב אונגר בבני ברק, זכר צדיק לברכה, הרב אונגר אמר, שמע, אני לא רוצה להתעסק עם זה. שלח אותו לאדמו"ר במחנוף כזכר צדיק לברכה. אמר לו האדמו"ר, תשמע, משהו כזה אמר לו, תשמע, אתה צודק. זה ודאי שזה שלך וכולי וכולי וכולי, אבל תן לו את זה. הבן אדם נמצא בעולם העליון, שים לב טוב מה שקורה שם, הוא אומר לו. הוא רוצה את זה, הוא מרגיש שזה חסר לו. חסר לו שם אותה תענוג. אם הוא מקבל את המצווה הזו, הוא ירגיש את זה בעולם העליון. זה חסר לו שם בתוך עולם התענוגים שיש. זה חסר לו, תן לו את זה. אתה עוד חי בכדור הארץ, אתה עוד תספיק לעשות הרבה מצוות, אבל שם, כמה שהוא גבוה, הוא מרגיש את החסר של המצווה הזו.
זה הסיפור, נתן לו וכו' וכו' וכו'. הסיפור הזה מבחינתנו פותח לנו את ההבנה מה זה כל מצווה שאתה עושה, גם אם אתה בגן עדן, עוד תוספת של מצווה שחסרה לך שם, אתה חסר לי, זה חסר לי התוספת הזו. אנחנו מציעים בתקופה, קראתי לתקופה מלאת אתגרים. מדוע היא מלאת אתגרים? כי מי שפוקח את העיניים יודע, הסרט לא נגמר. זה ברור זה לא נגמר. ולמרות שלכאורה נראה כאילו החיים חוזרים למסלולם, אבל מי שיודע לעומק, וגם בצורה לא לעומק, יודע שזה לא נגמר. הדברים עדיין יש הגבלות וכו' וכו', ואני לא אכנס לפרטים ולדברים שיש פה. יש פה עדיין הרבה דברים לא פשוטים. וגם בפנים הלב, אדם מרגיש שהחיים השתנו. החיים השתנו. הרבה צדיקים מדברים על זה שהחיים שלנו השתנו. הקדוש ברוך הוא שינה את המפה בעולם. הקדוש ברוך הוא שינה את העולם, למרות שלכאורה פני השטח, ברוך השם, הנגיף הוא ירד לברוך השם, סגרו מחלקות וכו' וכו', אבל החיים השתנו. המציאות השתנתה, הרבה דברים השתנו לאדם בחיים האישיים שלו, בפנימיות שלו מרגיש. משהו כאן קורה. ולכן הצדיקים מתייחסים לתקופה הזו כתקופה מלאת אתגרים. כי אנחנו נכנסים לתוך תהליך עמוק של הגאולה. אני הזכרתי, אני חושב, כמדומני, הוא אמר לי שלא הייתי בשבועיים, זה נכון, אבל שבוע שעבר כן הייתי. זה היה באחד אחר אחר צהריים. וכמדומני אמרתי את הדבר הזה, שאני יודע, אני יודע את זה לעומק, שמשיח בן יוסף נלחם כרגע כבר את המלחמה שלו. זה לא מלחמה שאנחנו רואים אותה. זאת אומרת, יש תהליך הגאולה, אנחנו בתוך עיצומו של תהליך הגאולה. אני חוזר ואומר את זה. זה לא שהגאולה לא הייתה. במאמר המוסגר, סיפר לי בן אדם, שבליל הסדר האחרון, הרבה אנשים סיפרו שהיה להם רגוע. מה ששנים עברו היה קשה, היה ליל הסדר קשה, עם הרבה בעיות וזה, אבל השנה היה יותר רגוע. המון אנשים מספרים את זה. גם פה בעוד זמן אחד סיפר לי את זה. ומדוע? כי הגאולה כבר התחילה. אנחנו מסיים בתוך הגאולה עצמה. הגאולה זה תהליך, זה כמו חבלי לידה. דבר פשוט, דבר טבעי. שם מגיע לחדר לידה, זה תהליך, זה לא, זה תהליך. גם גאולה זה דבר שתהליך. ואנחנו כבר ברוך השם בשלבים מתקדמים ועמוקים של העניין. לכן מה שקרה בליל הסדר האחרון קרה טוב בעולם. קרה אור גדול ירד לעולם. זה קוראים לזה אורו של משיח. זה כבר דברים, אור מתפשט. עדיין האפלה גדולה. האפלה היא גדולה, אבל צריך לדעת שמתחת לאפלה שיש, מתחת לכל הערפל שכל אחד מרגיש בחיים האישיים שלו והרבה בלבולים שיש לאנשים, יש אור גדול שמתנוצץ פה. וזה כבר, אני אומר שיש המלחמה כמו שמשך בנוסף היא כבר בעיצומה. הוא נלחם מלחמה קשה, לכן, כמו שאמרתי בסידורים הספרדים, יש תפילה מיוחדת להתפלל על זה. להתפלל על משך בנוסף שלא ינזק. אני בלב שלי מרגיש שהוא לא ינזק, למרות שהוא סובל מאוד במלחמה הזו. אני לא רגע אסל מדי לפרטים, אני לא המקום ולא הזמן, אבל ברוך השם אנחנו נמצאים בתוך עיצומה של תהליך מרתק. ולכן אנחנו נמצאים בתוך תקופה מלאת אתגרים. האתגר הגדול מכל זה פשוט להחזיק מעמד. להחזיק מעמד עם חיוך. להחזיק מעמד עם הקשיים ושכאילו כולם רוצים כבר נווה. נווה מה קורה? גברת, זה כבר, את בתוך התהליך, את כבר בתוך הגאולה, את כבר בתוך ה... עוד מעט את יוצאת לחירות. כי אנשים מספרים לי, בשבת ישבתי ואמרתי לאנשים, אני כבר רואה את עצמי, אני רואה את עצמי הולך ברחובות ירושלים, וכל רחוב, המכוניות חונות בצדדים, וכל הכבישים של ירושלים מלאים בכבשים. הרב, מה זה הכבשים האלה? זה הכבשים, לקורבנות בעזרת השם יתברך. אני רואה את עצמי כבר בעיני רוחי, עומד כולי עם דמעות בעיניים מול הר הבית שגבוה, כל כך גבוה, והכל כל כך זוהר ויפה שם. ואני עולה ככה, מחזיק את הילדים ועולים במעלות הר הבית עם הכבשים. זהו, אני כבר רואה את עצמי שם, לכן אנשים מדברים אותי הרב, אני רוצה לעשות ככה, רוצה לעשות ככה, אני זורם עם מה, הוא רוצה לפתוח חנות, אני רוצה ללמוד ככה, אני זורם איתך, אני אומר לך פחות או יותר מה שאתה רוצה, אבל אנחנו לא שם, אנחנו כבר בעולם, וזאת השם לקראת חיים אחרים. מה שצריך לעשות, זה פשוט לא להיכנס לעצבויות, לא להיכנס לבלבולים, לא להיכנס לכל המראה השחורה שיש לאדם בחיים שלו. נו, ודיברו, ולמה, ומשיח לא יגיע בפסח, אף אחד לא מחר שמשיח לא יצטרך להגיע בפסח האחרון, אף אחד לא דיבר על זה. בניסן נגאלנו, מה זה להיגאל?
אנשים חושבים שזה בום, זהו, בית המקדש. זה לא עובד ככה, זה צריך ללמוד קבלה. מי שילמד את ספר, את הספר הזוהר בפרשת שמות, יראה את כל התהליך. מי שילמד את חז"ל, רואה שזה תהליך. הברוך השם, אנחנו בתוך התהליך. כשאני אומר לאנשים, קנית כבר חליפה בבגיר, קנית כבר סמלה חדשה. איזה סמלה? תלכי לקנות סמלה. תקנית לקנות סמלה, צנועה ויפה, שים את זה בארון. לך לקנות בבגיר או כל חנות אחרת זולה. חליפה יפה, שים את זה בארון, אל תשתמש בזה. זה בעזרת השם, יגיע רגע שצריך, אתה תתלבש בזה. אנחנו כבר בתוך התהליך. מה שצריך לעשות, כמו שאני אומר, רוגע, שלווה, ביטחון, אמונה, שמחה, חיוך. לתת ליצר בעיטה לפרצוף ולהגיד לו, תלך ותלך מהר. כל המחשבות הנוגות שאתה רוצה להכניס לי, כל הבלבולים שאתה מנסה להכניס לי, כל מה שאני עוברת עכשיו, זה טוב שאני עוברת את זה. זה לא שמשהו מתעכב פה, זה לא שמשהו נחסם פה. אנחנו בתוך תהליך, בתוך מסלול. אדם נסע לירושלים, מעולם לא היה שם. נו, נו, מה קורה? נו, מה קורה? מה אתה רוצה חמודי? אנחנו עוד 45 דקות מגיעים, מה יש לך? מה, הגענו אליך עכשיו בדרך של לוד, הנה עכשיו זה כאן, זאת אומרת, שם בית הגיא, לא כמו זה. אנחנו בדרך, מה אתה רוצה? הכל טוב. תפסיק עם הלחץ. אנשים דוחפים לנהג את הזה, דוחפים אותו ככה מאחור. מה אתה דוחף לי את הכיסא? אני עוזר לך לנסוע, אדוני, אומר בעולם. אנחנו נוסעים. הכל טוב מתוקי. אנחנו נוסעים, וברוך השם נוסעים מהר. אלוקים הרים את ההילוך, ואנחנו נוסעים מהר לשם.